ספוטיפיי. תן לנו קצת איזה עצה. אם היית מגלה שהחבר שלך שוכב עם אישה אחרת, היית מספר? נגיד החבר שלכם מתחתן לפני שנתיים וחצי, ואז הכיר מישהי והתחיל לשכב איתה לעתים רחוקות, פעם, פעמיים בחודש. נגיד שהוא סיפר לכם את זה בסוד. ברור שהוא סיפר בסוד. האם היית מספר למישהו, או היית מגלה לאשתו? לא. לא ענייני. אני לא אביר על הסוס הלבן. סיפר לי, אני החבר. זה לא ענייני. אם הוא החליט לספר, הוא החליט לספר. None of my business. זה להכניס את עצמך לבוץ, שאם מספרים, שאתה לא אמור... תחשוב שאתה אומר דבר כזה, גם אשתו תתעצבן, גם אתה לא תהיה חבר שלו. יותר, אתה יוצא רק רע. אני הייתי רק ממליץ דבר כזה, אם הוא ממשיך ליזום מפגשים מעולה, אם לא, זון אאוט. זון אאוט. אתה יכול פשוט להפסיק להיות חבר שלו. ממליץ. אם זה, אתה לא המשטרה. אתה רק בוחר, מה אתה עושה? זה הכל. בדיוק. זה הכל. אל ת...